חברות הסלולר האלה הולכות לקבל התקף לב. זה לא חדשות? תשאלי כל ילד בגן, הוא יגיד לך שאנטנות סלולריות עושות סרטן. לפחות תכניסי את זה בעמוד אמצעי, משהו. אני לא יכולה. 14 אדם זהו. דניס, התקבלת. תודה רבה לך, סגל. אני מבטיחה לך שאתה לא תתחרט. אתה בטוח שאנחנו לבד? אתה לא סומך עליי? שמעתי שהתחלנו לעקוב אחרי עבריינים. החל מרגע זה אני רוצה לדעת על כל ביפס קטן שקורה בעיתון. הכל. מה את עושה פה? זה שאמרת שאתה מתגעגע אליי, זה בלבל אותי אני לא יודע אם זה זמן טוב. בן זונה. זה על מה חשבת? אני רוצה שתעשה כתבה על שיין. מה? יש לו שליש. ואם זאת לא תהיה כתבה טובה? אז אנחנו נשבור את הידיים ואת הרגליים. אחד, אחד, שתיים, שומע, עבור. שומע אותך לא כל כך ברור, תשפר קצת. עכשיו? עכשיו אני שומע אותך מצוין. תכין קפה, אני בדרך. על האש. דימול! מה קרה? שומע? מה? יש לי עכבר בארכיון. שמעת? לא שמעתי כלום, מה אתה רוצה? שגע אותי, יהודי. שמת לו מלכודת? מלכודת. רעל, הכל. נו, אז תזמין הדברה ותגמור עם זה. הדברה? תהרוג אותי, יהודי. לפני שזה הורג אותו, אני סובל מאסמה. תקשיב. דימון, אולי זה רוח רפאים של עכבר. שטויות, יהודי. מה אני יכול לעזור לך? אני צריך את התיק של שלום שיין. קרימינל? הוא השתחרר? לא, יש לו ועדה בקרוב. תגיד לי, מה עושה אצלך התיק הזה של מומי לוי, אה? סימה ביקשה. מה להביא למומי לוי? כתבה. סימה מכינה כתבה על מומי לוי? כנראה. סימה מכינה כתבה. תכין לי את התיק של שלום שיין, בסדר? איך חשבת לעשות דבר כזה בכלל, אה? יכולה להנמיך את הטון? מה חשבת, שאני לא אגלה את זה? שאני אעבור לך על זה בשתיקה? מה מפריע לך? שסימה עושה את זה ולא אתה? זה מה שמציק לך? תקשיבי טוב, אני לא אכפת לי שאת מקדמת את סימה. כתבת מוכשרת, הכל נהדר. אבל למה לתת לה את מומי לוי? מה אכפת לך? זה כתבת צבע. זה הכל, זאת לא הטריטוריה שלך. קציני משטרה או מומי לוי, זה לא הטריטוריה שלי? אוקיי, טוב, די. שנור לא מוכן שאתה תעשה את זה. מה? מה, אתם מפחדים שאני אדפוק לו את המינוי? שאני אוציא אותו חרא? אודי, די, נו. אני לא יכולה לעזור לך בזה. לך תדבר עם שנור. שרונה, בחייך, את יודעת כמה שבריאות זה דבר שיקר לי אישית. אז מה את דואגת? לא דואג. תגיד לי, ממתי אנחנו מייחצנים מועמדים לקידום במשטרה, אה? אני הסברתי לך, ואתה מתעקש. זה לא מדובר פה ביחסי ציבור, אתה לא מבין? הבן אדם גמר 3 שנים בתור מפקד הימ"ר. יש לו מה להגיד על הנושא הזה. אז למה הוא לא יכול להגיד את זה לי? כי אני לא רוצה שהוא יגיד את זה לך. אתה לא רוצה או שסגן ניצב מומי לוי לא רוצה? אוי, באמת. חרא הקטן הזה קובע לנו מי יראיין אותו ומי לא יראיין אותו. שנור, תראה לאן העיתון שלך יתדרדר. די, מספיק עם הפרנויה הזאת. אני דואג לתחת שלך, אתה לא תופס? תראה לאן הגעת עם ההסתבכות שלך הזאת עם מומי. מה, אתה רוצה להסתבך עוד יותר? אתה אל תדאג לתחת שלי, בסדר? אל תדאג לשום דבר, אני בסדר. תן לי לראיין אותו. סימה עושה את זה. וזה סופי. מבחינתך, לא מבחינתי. תמיד יש לו מילה האחרונה. אוי, תגידי, רציתי לשאול אותך באמת. הכדורים האלה שאני לוקח, יכול להיות שזה עושה צרבת? מה שי? בוא, הגיע עיתונאי.
אדם מפורסם נהיית, אה? זה קור, אה? יאללה, פתח! מהלילה של אתמול סרט מוקרן על התקרה, אולי זה אלכוהול. מסתכל על השולחן בחדר, נגמרה לי הקופסה, טורק את הדלת ויוצא בדהרה. בקומה למטה שירלי היפה נושפת עשן סמיך, מפתה בלחישה. שפוך, היא אומרת, יש לי משהו בשבילך. סיגריה טובה היא גומרת, כן. אז קח עוד שאיפה. מאוד, דודי. כן. אני סיפרה לי, אני חמור מנטל. פתחתי דף חדש, חביבי. שן פותח דף חדש. קיבלת את הכותרת שלך. טוב, לא? אתה לא רושם? לא, אני מקליט הכל. תביא אותו שנייה. תדליק. תן לי להחזיק אותו. תכף. רוצה סיגריה? לא, אני לא משהו, תודה. אני גם רוצה להפסיק. זה לא פעם ראשונה שאתה אומר את זה. מתי אמרתי שאני רוצה להפסיק לעשן? שאתה פותח דף חדש. עכשיו זה בא מהלב. תבין, פעם ראשונה בחיים שלי שאני יודע מה אני רוצה מעצמי. מה אתה רוצה? לא הרבה. לחיות בשקט עם האישה שלי. לפתוח איזה קיוסק קטן באיזה בית ספר, אולי איזה מסעדת פועלים קטנה. ומה דנית חושבת על זה? זה בשבילה אני עושה את זה. תבין, האישה הזאת זה החיים שלי. אנחנו ביחד מאז שהייתה בת 15, 16. שלא תבין לא נכון, לא נגעתי בת שהייתה בת 18. אבל מהרגע הראשון היינו נשמות תאומות. עם מה אתה חושב פרנס? אתה מעל קיוסק כזה? או ששמרת קצת חסכונות מהשוד המזוין ב-99? מה זה השאלה הזו? סתם, צוחק. לא מצחיק. וואלה. יאללה, תעביר. תשאל אותי על החוג לפסיכודרמה. יש לנו פה חוג לפסיכודרמה, עשינו בת זונה של הצגה. חבל לך על הזמן, הבמאי מה זה התלהב ממני? אמר, אני נולדתי להיות שחקן, אני. נו, תשאל מה שאתה רוצה. יאללה, אל תפחד, תשאל. אתה רוצה לבקש סליחה מהמשפחות של אלה שרצחת בשוד? אמרתי לך שאני לא רוצה לדבר על זה. רק ידעתי שלא יצא מזה כלום. אמרתי לדני, תן אמון בעיתונאים. שלום, תן לי את הטייפ, בבקשה. בבקשה. אתה קלטת? זה נשאר אצלי, אתה מסוכן אתה. תיקח משהו שאמרתי ותהפוך אותו עליי. תהיה בריא. עכשיו אתה בא לי, כשאני ליד הבית. בוא, כנס, יש לי הפתעה בשבילך, כנס. אני אסרח לך את האוטו. לא נורא, יש לי משהו הרבה יותר מסריח בשבילך. כנס, נו, מה אתה עושה הצגות? כנס, נו. אני מגיעה אליו הביתה. אני רוצה להגיד לו שאני אוהבת אותו. והוא פותח לי את הדלת, ופתאום מאחוריו מציצה מישהי עם חלוק. אלוהים. קיצור, איציק. הערב אני צריך אהבה. בוא נלך לשירותים. מאמי.
אני נמצא עם מישהי עכשיו. לא נכון. לא יודעת איך להגיד לך את זה. אתה יודע, אבל עשית לי משהו. באמת, היה לי טוב איתך. זה היה שווה. איזה כיף לשמוע את זה ממך. מה זה? מה זה? תסתכל טוב. אני לא מאמין. תאמין. בוא'נה, זה מומי ושקי על יאכטה. מתי צילמת את זה? אתמול. איפה? במרינה של הרצליה. אין לי מילים. אתה לא צריך, יש לך תמונה. בוא'נה, אתה קולט את זה? זה מה שאיזי פה לכניסה להגיד לי. הבכיר שעוזר לשקי זה מומי. איזה פצצה. איזה פצצה! רגע, אבל זה נראה לך הגיוני שהם נפגשים שניהם ככה, אתה יודע, סתם. הם רצו מקום שבטוח אין עליו האזנה, אה? וואלה. תגיד לי, אודי. מי משלם לי על זה? העיתון. איך העיתון? שני הוריד אותי מהחקירה. מה זה? עשיתי את זה על דעת עצמי. מה, אתה לא יודע מי זה? לא, אני לא יודע מי זה. אודי, יש לך פה כותרת פצצה, אתה הולך לפוצץ את המדינה עם זה. אתה יודע מה זה? אודי, זה שווה הרבה כסף, אני צריך את הכסף. אתה יודע את זה. אח שלי, תקשיב טוב עכשיו. אתה הולך להיות מיליונר. אתה הולך להיות מיליארדר! תגיד, יש לך אולי איזה 200 שקל בינתיים? עכשיו חזרתי מריצה, מאיפה יהיה לי? תביא איזה 200 שקל, נו, אל תהיה כזה. די עכשיו, די. יאללה, כתחלת גם כן. שמור על עצמך. כן, מאמי. את נהנית? כן, זה חם. אני מת. לא, אל תפסיקי. כן. סבבה, מאמי. יאללה. ביי, לילה טוב, מותק. ביי. בוקר טוב. בוקר. אני רוצה שתקרא משהו. שחיתות במשטרה? סגן ניצב מומי לוי, מועמד לקידום, משתף פעולה עם סמי שקי. מה זה צריך להיות? זאת הכותרת הראשית שלך מחר בבוקר. מה, אני לא מבין, זה מתיחה או מה? לא. זה סגירת מעגל מבחינתי. אתה זוכר שאיזי פולק אמר לי שיש גורם בכיר במערכת שמשתף פעולה עם שקי? ואתה חשבת במומי כבר אז? כן, זה היה לי באינסטינקט משהו, אבל לא היה לי שום הוכחה לזה. עד היום. שקיבלתי את הדבר הזה. הבאזל מסתדר. הבן של מומי קנה לא מזמן מגן חדשה. הוא סטודנט, הוא לא עובד. מאיפה הכסף? מומי הוסיף לא מזמן קומה לבית שלו. מאיפה הכסף? חכה שנייה. הראית את זה לנילי? מישהו? לא. מומי? שאלת אותו על זה? מה קרה? מה פתאום? מה קרה לך? טוב מאוד. עכשיו תקשיב לי טוב. בוא לא נחוץ את דיונו של האיש כל כך מהר. מה לחוץ? יש לך פה הוכחה קשה שהבן אדם מושחת. על מה אתה מדבר? סטופ שנייה! התמונה הזאת לא מוכיחה כלום. מה? תביא לי עותק של, אני יודע, העברת כספים משקי למומי, חשבון בשוויץ, אני יודע.
הקלטה של שיחה ביניהם משהו, זה לא מוכיח שום דבר. אני יודע מה אתה חושב, אבל זה לא זה, תשמע. בימים רגילים אני לא הייתי מהסס לשים את התמונה הזאת על כל העמוד הראשון, אבל תשמע, אנחנו עומדים רגע לפני ההחלטה של המפכ"ל את מי למנות למפקד מחוז המרכז, ומומי הוא מועמד מוביל. אני לא יכול לחרוץ את דינו של האיש ככה. תגיד לי, מה אתה שופט בג"ץ? אתה עורך עיתון, יש לך סקופ פצצה ביד, ואתה הולך עכשיו לנטרל אותו? אני לא אמרתי לנטרל. אמרתי לחכות עד שיהיו לנו הוכחות חותכות. עד שזה יקרה, אם זה יקרה, מומי כבר יהיה מפכ"ל. או שאילני הטמבל הקטן הזה יעלה על הסיפור הזה, ואתה תישאר עם הזין ביד. מה קורה לך? זה תלוי בך, תתחיל לחפש. כמה שאני מכיר אותך לא יקל לך הרבה זמן. תן לי לראיין אותו. תן לי לחשוב על זה. חבל על הזמן, אה? סוף הדרך. איך אנחנו נופלים במשמרות האלה? בואנה, ראית את האיש שהתחילה איתי? מה איתה? לקחת טלפון? בטח שלקחתי את זה. שוכן במרומים. דבר. אמצא מנוחה נכונה דבר, בן אדם. תחת כנפי רוצה השכינה. סליחה על זה שרצחת ונשמעת אותו. שושנה בן תן גיגי, לשמוע. שהלכה לעולמה בעבור שבלי נדר אתן צדקה ותנוח בשלום על משכבה. זמר, יא חרא, יא זבל. ונאמר אמן. עושה הצגות. ממתי יש לו רגשות לבן אדם הזה בוכה לנו על הקבר? עזוב, לא יצא מזה כלום. זה רעיון גדול, חבל שלא עבד. איך הרסת לי את החיים, יא שמעון. הרגת אותי. שומע את זה? מה זה? בן זונה אחד. בואנה, נראה לי זאתי, נראה לי זו שושנה. שמע גבר, בתי קברות לא עושים לי טוב, בוא נתחפף מפה. מה נשמע, דילן? אתה איתי, אתה לא לבד. אין לך מה לדאוג. איפה הוא, חולר היס? איפה הוא? איפה הוא? סוף כל סוף היא נרדמה. התחילה לפחד לי מרוחות רפאים בזמן האחרון. אין לי מושג מאיפה באים לרעיונות האלה. מה את צוחקת? סתם. לא חשוב. מי דיברת מקודם? קשר לאיזושהי חקירה, לא משהו חשוב. מה אתה עושה? נפל לי לאסלה כשהשתנת. זה לא מצחיק. דיברתי עם אח שלי, השמוק הזה, זה היה תורו עכשיו לקחת את אבא שלי לבדיקה באיכילוב, והוא שכח. יענו, יש לו דיון באותו בוקר בדיוק. תשמעי, תביא לי שנייה מייבש שיער. השתגעת, אתה תהרוס אותו לגמרי. נו, אבל כן, אני חייב את הסלולרי. אז תעזוב אותו לכמה שעות, הוא יתייבש והוא יסתדר. בוא תשען קצת אחורה. יוצא לך מסאז'. וואי, אתה מתוח לאללה. מספרת לי. כל המתח הזה בגלל שלא נותנים לך לראיין את מומי? לבוס שלך. צפויה הפתעה. מה? לא משהו חשוב, עזבי את זה עכשיו. לא נורא. איך הלך הרעיון עם שיין? זה היה מדהים. יש לי פשוט שם סקופ בן זונה. וואלה. כן. שיין פותח דף חדש. מה אתה אומר? כן. מה אמרת על זה? אשתו? לפי מה שהוא אומר, הוא עושה את זה בשבילה. בשבילה? כן. אתה יודע שבזמן האחרון היא נכנסת יפה מאוד לנעליים הגדולות של אבא שלה. טוב, היא תותחית רצינית, אה? תותחית, אה? מה אתה מתלהב? קרן, נו די. מה קרן? למה די? את מקנאה. לא מקנאה. יש לי על מה לקנות. חס וחלילה, מה פתאום? די, נו. די. עכשיו תגידי, מה אומרים על העסקים שלנו? מה זה משנה? נו כן, חיה, תזרקי לי איזה עצם. מה את יודעת על העסקים? די, נו, די. לפעמים אני פותחת את הפה שלי יותר מדי ואני שוכחת עם מי אני מדברת. משהו קטן? אתה עיתונאי, לא? אז תגלה את זה לבד. אבל הבוס שלך מייבש אותי, די. די. די, נו, אתה לא מתכוון לזה ברצינות, נכון? למה? לזה שאני אעביר לך מידע פנימי על החקירות.
ואם הייתי מתכוון לזה, זה היה עוזר לי? די, קרן, די, נו, די, אני צוחק איתך. איזה כבדת לפעמים, יא אללה שלך. שלך הסוד. די. אני מרגישה שאתה מסתיר ממני משהו. מה אני יכול להסתיר ממך? מה יש לי? דנית? תגידי, מה יש לך עם דנית, נו? מספיק. חלאס, יש לי בעיות במערכת, אני צריך ללכת לשם. אני עוד מעט אחזור. אולי. שיין ביקש ממני למסור לך את זה, ושהוא מתנצל. הוא נורא מתוח עכשיו, לקראת הדיון בניקוי שליש. וואלה. מה עם הכתבה שהבטחת לי? אני עובד עליה, אבל חסרים לי חומרים. את יודעת, משהו שיעניין את הקוראים. מה למשל? למשל, שיין בכלא כבר 4 שנים. איך את מסתדרת? חוצפן, אתה יודע? התפקיד שלי לשאול שאלות כאלה. שיין הוא הגבר שלי, אין לי ולא יהיה לי אף אחד. אני הולכת אליו פעם בחודש להתייחדות. את רוצה לספר לי על זה? לא. סליחה רגע. היי מאמי, מה העניינים? מאמי, מה קורה? בסדר, ברוך השם. דיברת איתו? אמרת לו? שיין פותח דף חדש. בטח דיברתי איתו, הנה הוא פה לידי. את לבד איתה, יאן. מה, אתה לא סומך עליי? סומך. כן, בסדר. סומך, אני אומר לך. למה? כי זה לא מקובל, אמצע הלילה, מה בן אדם עושה שם? אנשים ידברו. לא כדאי לו, תאמין לי. ממי, יש עוד מעט כיבוי אורות, אז אנחנו פה נסיים, בסדר? טוב, מאמי. לילה טוב. ביי, לילה טוב. ביי. שם, כיבוי אורות. רגע! טוב, נהיה מאוחר. דנית, את רוצה... כדאי שתלך. יש לך כתבה לעשות. לילה טוב. קיבלתי טלפון מאיש היונגר. מנכ"ל פונקל. חבר טוב שלי. הוא אמר לי שאני לא אקח את זה אישית, אבל הם הולכים לקצץ ב-50% מהפרסום שלהם אצלנו. כמה כסף אנחנו הולכים להפסיד מזה? הרבה. זה ממש הכרזת מלחמה מצד פונקל. אבל גם לנו יש נשק, לא? זה לא יסבך אותנו עם החברות המתחרות? שים בכתבה תמונה של מכשיר פונקל. המתחרים שלהם יאהבו את זה, סמוך עליי. קבל את זה. אוי, באמת, אריה. בבקשה. מה? עכשיו תגיד לי, מה שלום תבור בימים אלה? מה את עושה פה? שחרר את הפלאפון. וואלה. עובד? עובד, מה אתה חושב? וואלה, עובד. תשמעי, קרן, זה אתמול שלא חזרתי אלייך. אז בוא לא נדבר על זה טוב. מכיר את הפתגם, אל תשאל שאלות, אז לא ישקרו לך? אז אני לא שואלת שאלות. תשמע, מה שיש בינינו, זה לא קשור לעבודה שלך, זה לא לעבודה שלי. אם זה היה קשור בחיים, לא הייתי נותנת לזה לקרות. אני יודע. אני רוצה לעזור לך. תשמע, יש איזו חקירה, משהו באמת לא שגרתי, וזה מתקדם לכיוון לא צפוי, אפילו מטורף. קרן, שנייה. את בטוחה שאת רוצה לתת לי את זה? תחשבי על זה טוב. אני חשבתי על זה כל הלילה. תקשיב. אוקיי. איך הרסת לי את החיים, יא שמעון? בן זונה אחד. מה זה? תקשיב טוב. הרגת אותי, חתיכת חרא. מי זאת? זה שושנה בן גיגי. הנרצחת? כן.
מתי זה? מתי זה הוקלט? אתמול בצהריים. קרן, שושנה בן גיגי כבר מתה יותר משבועיים. את מסתלבטת עליי עכשיו? לא, אני נשבעת לך, זה אמיתי לגמרי הסיפור הזה. באמת, צחה מבולבל מאוד מהעניין הזה, הוא לא יודע אם אפשר להגיש כתב אישום מעדות של רוח רפאים. בוא נעשה סיפור גדול. שימה? שימה, בואי. מה עם הכתבה על המחקר שמקשר בין משדרים סולאריים למקרי סרטן? זה היה שלי. בגלל זה את כאן. ביקשת לחכות עם זה, לא? לך על זה בפול גז. מה קרה? זה יתחיל למכור עיתונות? די. אני התייעצתי עם עצמי והחלטתי שאת צודקת. מה את רוצה? אני רוצה כותרת בעמוד האחרון, בגיליון של מחר. וליד לכתבת סוף שבוע. מה כתבת סוף שבוע? אין לנו מספיק זמן לעשות את זה כמו שצריך. שימה פה, היא עובדת מהר. אני עובדת על הרעיון עם מומי לוי. אין בעיה עם זה? את יודעת מה? תני לה את זה. זה ייתן לה קצת גז. יכולה לעשות את שניהם. לא, את יודעת, תני את זה למישהו אחר. רגע, סליחה, שנייה, מה עם המחקר הנגדי שסותר את הממצאים של הראשון? כן, זה אין בעיה? נשים את זה במשבצת קטנה בכתבת סוף שבוע. מישהו כועס שם למעלה? חבל על הזמן. לחיים, אחותי. תענוג, תענוג. טוב, לכי תעבדי על זה. בוא מיקי, בוא הביתה. בוא מיקי. אבא הביא לך אוכל, בוא. גדול. היה לי נעים מאוד. גם לי. תודה. יהיה בסדר. בטח, אני בטוח שתעשה עבודה נהדרת. אהלן קרן. נראית פיצוץ. מה, רזית משהו? זה מה שאהבה עושה לאישה. וואלה. מי יהיה מאושר? אל תדאג. כשיהיה משהו, אתה לא תשמע על זה. אל תהי בטוחה. להתראות. תודה. מומי, ספרי תהילים חדשים של הרב חכם בוזגלו. יש לך סיגריה? נראה לי שאתה נכנסת למקום הלא נכון ו... אין לך סיגריה? תשמע, ביקור הצירים זה שמה. סיגריה, אבל. אין לי סיגריה. תגיד לי. קרן, אני מזוז. נעים מאוד, מזוז. בוא ניגש ישר לעניין. קדימה. יואל קמינסקי, התאבד. אתה היית בתא לידו. אני רוצה לדעת מה שמעת שם. אני הייתי שם בעבודה אחרת. שקי הקטן נכנס, יצא. תגיד לי, מי פתח לו? מי פתח לו? נמרוד. נמרוד? נמרוד הקלעי? נמרוד הקלעי, הסוער, זה שמכניס, מוציא אסירים. אני בא, נעמד, אומר שלום, אני קוראים לי ערן שניר, אני מאמר כפייתי. כלום, דממה, אף אחד לא מוחא כפיים. הם אמורים למחוא כפיים, לא. אמורים? לא מוחאים. יושבים בשקט, מדוכאים לאללה. מה מתברר? מה מתברר? בטעות, הלכתי לקבוצת תמיכה של גברים מוכים. איך הגעת לשם? אני יודע איך הגעתי לשם, הייתי מסטול, מה אני יודע? נו, בסוף מצאת את הקבוצה הנכונה? אחלה חבר'ה שבעולם, תאמין לי. שניים היו משחקים איתי בלק ג'ק אצל הטורקי בפלורנטין. זה עזר? עזר לאללה, תאמין לי, הוציאו לי את החשק להמר בחיים. דבר אחד אני לא מבין. הם קוראים לעצמם מאמרים אנונימיים. עכשיו, כל אחד קם ומציג את עצמו לפני הקבוצה, מה אנונימי בזה? וואלה, לא יודע. אבל נראה לי בקרוב אני צריך למצוא קבוצה של כתבים שמקבלים את הג'נן. קח את שאולי. זה לא, זה מקרה אחר לגמרי. חיפשת אותי? בואי רגע, נו תתקרבי, מה את מפחדת? אנחנו לא נזרוק אותך מהגג. כן, עליך הייתי מאמינה כל דבר. תגידי, מה עם הכסף שלי? נשמה, יום-יומיים תני לי, בחיי אני מחזיר לך. תשאלו את אודי, אני מחזיר. נו. תגידי, מה עם התחקיר עם מומי לוי? גמרת אותו? כמעט, למה? יש לי עסקה בשבילך. תני לי לראיין אותו. היית מת. חכי שנייה, בתמורה אני נותן לך משהו שרוט לגמרי. ברמות שאת לא מכירה. זה בליינד מקבל עמוד ראשון. כן? אם זה כזה טוב, למה אתה נותן לי?
כי זה מדבר אלייך יותר משזה מדבר אליי. הרבה יותר ממה שמומי לוי מדבר אלייך. מה זה? רוחות רפאים. אחרי שהצחם של שושנה בן גיגי התייאשו מלהוציא מהבעל של ההודעה, הם החליטו לנסות משהו שהם לא ניסו עד היום. הם השתילו לה מיקרופון בקבר. ושלחו את ארמונד, בתקווה שהוא יבקש ממנה סליחה ויפליל את עצמו. אבל הם גנובים? וואלה, יש לי רעיון לכותרת לסיפור הזה. האזנה שלא מן העולם הזה. יופי, שתוק. נו, אז מה קרה, הודעה? איזה הודעה ואיזה נעליים, אבל מה? הסיפור לא נגמר, הוא רק מתחיל. הסיפור עוד לא נגמר, הוא רק... חיית רבק, די, נו, אז מה קורה עם זה? בקיצור, המיקרופון כן הקליט משהו. יותר נכון, מישהי. שושנה בן גיגי. איזה צמרמורת יש לי. זה אמיתי? זה אמיתי לגמרי. יש לי עותק של הטייפ שהקליט אותה. אודי, אני קוראה אותך אם זה לא נכון. אני מאמינה בדברים האלה, אתה יודע, תזהר ממני. זה דורש כותרת שונה. עדות מהעולם הבא. תגיד שזה לא טוב. רגע, אני צריכה לבדוק את הקלטת, לראות אם זה אמיתי, אם זה לא, זה משהו מבושל. איך בודקים דבר כזה? זה מישהי ברמלה, ז'ורג'ט, המכשפה, חבל על הזמן. נבעה לי שאני אגיע מאוד מאוד רחוק במקצוע. אודי, תזהר ממני. גם נעמי בלומנטל הולכת עליה. וואלה, נעמי בלומנטל באמת הגיע רחוק. יופי, אודי חמודי, מצחיק מאוד. רגע, תגידי, מה עם הרעיון עם מומי לוי? קח אותו, הייתי נותנת לך גם רעיון עם המפכ"ל. בשביל כזה דבר חבל על הזמן. אבל את לא מדברת על זה מילה עם נילי, אה? מה פתאום, אף מילה. ותגידי לה שתלך להזדיין גם. איך אתה תזדיין, יא מניאק? איזה פה מלוכלך יש לך. חנוכת בית, מיקי. עוד בית אחד. כמה בתים יכולים להיות לי, מיקי? לי בקושי יש אחד. אני אתפוס אותך, מיקי. בוא הביתה. 2 בתים מחכים לך, מיקי. שטויות. אנחנו בבעיה. אם לא נפעל במהירות, זה יהפוך לכדור שלג. שנייה, אוריתי תקציבאית ראשית שם, אבל היא לא לוקחת את ההחלטות הגדולות. זה הבוס שלה, מה? זה נכון שפז עושה את ההחלטות. העניין הוא שכבר הרבה זמן הוא מתנדנד בנושא תקציב הפרסום של פונקל בין העיתונות הכתובה לעיתונות האלקטרונית, ופתאום, יומיים אחרי שגרושתך מתמנה לתקציבאית ראשית, החליט לקצץ אצלנו. מה נראה לך שהיא פועלת מתוך נקמנות? זה לא מתאים לה. אמרתי שאני עסוק! סליחה. העניין הוא שיכול להיות שזה באופן לא מודע. תראה, מה שבטוח זה שיש לה השפעה חזקה על פז, ונכון להיום, מה שהיא חושבת עלינו, זה מה שחושבת עליך. אז דבר איתה אתה, היא בטח מעריכה אותך יותר מאשר אותי. עשיתי. לא מחזירה לי טלפונים. טוב, בזה היא חזקה, אה? אודי, לך אליה, דבר איתה. אני לא יכול, זה רק יחמיר את המצב. לך היא תקשיב, תשמע, היא אוהבת אותך. אתה אוהב אותה, תנסה לפחות, דבר. נילי אמרה לך שבסוף אתה עושה את הרעיון עם מומי? מה? תשמע, אני התייעצתי עם עצמי, והחלטתי שאתה יותר מתאים לעשות את זה. אני הולך לדבר איתו על הכל, כולל שקי. דבר איתו חופשי. ואני הולך להראות לו את התמונה. תעשה כל מה שאתה חושב לנכון. אני סומך עליך. רגע, סימה יודעת מזה? כן, נילי בישרה לה את זה הבוקר, מה זה? חטפה קריזה, התחילה לקטר, בסוף היא הסכימה. זה בת זונה. הרגת אותי, בן זונה אחד, חתיכת חרא. כן, זה אמיתי. זה באמת הקול של המנוחה. את כבר שמעת פעם הקלטות של נשמות? זה נדיר מאוד, אבל זה קיים. מישהו פעם צילם רוחות רפאים? היו כמה ניסיונות, אבל זה קשה מאוד. מאותו רגע שתפתח את התמונות. אתה לא תראה אף אחת. מה זאת אומרת? עכשיו, לדוגמה, יש כמה נשמות בחדר. יש אפילו נשמות תאומות. יש כאן נשמה שעומדת בדיוק ליד המצלמה שלך. אל תדאג, רק נשמות טובות, אין כאן אף נשמה של עיתונאי. תבחרי. אוקיי. יפה. אות א' בתוך השם שלו. אתם נשמות תאומות. בהצלחה. אני מודה לך.
ממש. ואל תשכחי חמודונת, כשאת כותבת את השם שלי, ז'ורג'ט זה עם זין, לא עם ג' בטח, ביסו. בון שאנס. אורית. דבר עם העורך דין שלך. חכי שנייה אחת. אני מזהירה אותך, אודי, אני אוציא צו הרחקה גם ממני, לא רק מהילדים. תגידי לי, מנסה להתנקם בדרך מקום העבודה שלי? על מה אתה מדבר? הביטול של הקמפיין של פונקל אצלנו בעיתון, את קשורה לזה באיזושהי דרך? אתה לא שפוי. שניאור בטוח שזה משהו אישי. אז גם הוא לא שפוי, ואני ממהרת ואין לי מה להגיד לך. שלום. רק קחי בחשבון דבר אחד, זה יגרום להם לפטר אותי, ואז לא יהיה לי אפשרות לשלם לך מזונות. מבינה את זה? שלום. שלום. אתה הרבה זמן פה? חצי שעה. הסתכלת עליי כל הזמן? אוקיי. אתה לא מדבר הרבה, אה? אין עם מי. נשמה. נשמה תאומה. אתה מאמין בזה? יכול להיות. כך, תקרא. כן, ראיתי את זה כבר, הנתונים על הפשיטות המשטרתיות. נו, את זה כל ילד יכול לקרוא, מה אתה מסיק מזה? שפשטו יותר על פולק. יפה. ומה זה אומר, אילני? אני אגיד לך מה זה אומר. בשביל זה לא צריך לגמור בית ספר לתקשורת בהצטיינות, וגם אבא אלוף לא היה עוזר פה. זה אומר שמישהו שומר פה על התחת של שקי, אתה מבין את זה? אילני, אני מריח פה סיפור גדול. אני לא בטוח. תקשיב לי טוב, אילני, תקשיב לי טוב, וחסר לך שהפעם אתה מפספס פה. האף שלי אף פעם לא מטעה אותי. תשמע, סגל, אני רציתי לספר לך את זה מזמן. יש שמועות מאוד חזקות על יחסים שיש לאודי עם קצינה אחת בשם קרן. יש כמה סיפורים שאין, רק היא הייתה יכולה להעביר לו. ומומי יודע מזה? אי אפשר לדבר עם מומי בזמן האחרון, הוא לא בעניין. אוקיי, תשאיר לי את זה. רצית לשאול אותי עוד משהו? לא. אז זהו, לעבודה. קדימה. ביי, דניס. ביי. תראות סגל. ביי, אילני. ילד. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל אני חושבת שאילני צודק הפעם. מה הוא צודק? כמו שאני מכירה את אודי, אז הוא בטח משלה את עצמו, שיש בזה רגשות, ומעבר לזה, אתה יודע, כדי להשקיט את המצפון שלו. אבל הוא בהחלט אחד שמוכן להזדיין בשביל סקופ. ככה הוא משיג את הסקופים שלו? מצידי שיזדיין מהבוקר עד הערב. לא, אתה לא מבין. הוא עומד לחשוף משהו ענק, כל כך ענק שאנחנו נבכה. אתה לא יכול להישאר אדיש הפעם. תגידי, את יכולה לסדר לי איזה פגישה עם האודי הזה? אוקיי. שושנה אישה צנועה, שושנה, הבישולים שלה, אישה של בית. היא אהבה כל כך לשמוע מוזיקה בזמן שהיא הייתה מבשלת. היא אהבה את הים, שושנה? שושנה לא אחת כזאת, היא אוהבת את הבית, את המשפחה, את בעלה, את הילדים. מצאו אותה מתה בים, לא? אז בשביל זה אני אומר, אולי הערבים עשו את זה, ריבון העולמים. תקשיב לי. אנחנו רוצים שתדבר, שתוציא את הכל. לא טוב לשמור את הדברים בבטן, אתה מבין? זה אוכל אותך מבפנים. עדיף שתוציא את זה. תאמין לי, אתה לא יודע, באמונה, אני לא רוצה להישבע באמא שלי. אני הכל אמרתי, הכל, מאלף עד תף, על שאלות שלא שאלתם אותי, אני עניתי. תפסו את האנשים האמיתיים, את מי שעשה את זה, לא. אדמונד, אתה מאמין ברוחות? רק בבורא עולם אני מאמין. רק בורא עולם. יש לנו הפתעה קטנה בשבילך. מה זה? איך הרסת לי את החיים, יא שמעון? הרגת אותי, בן זונה אחד. חתיכת חרא. זה הכל של שושנה? השם ירחם, זה הכל של שושנה. אדמונד, אתה מודה? איך הרסת לי את החיים, יא שמעון? הרגת אותי, בן זונה אחד. חתיכת חרא. אני מודה. שושנה נשמה, תגידי להם את האמת, אני אהבתי אותך. איך הרסת לי את החיים, יא שמעון? הרגת אותי, בן זונה אחד. חתיכת חרא.
של האמא שלה. סליחה, שנייה. אז איפה היינו? מה דעתך על סגן ניצב אפרתי? מתחרה עיקרי מולך על המינוי של מפקד מחוז תל אביב? אחלה בן אדם שבעולם. אין לי מילה רעה להגיד עליו. ולמה אתה חושב שאתה יותר מתאים ממנו לתפקיד הזה? בוא נדבר על הירידה העקבית בפשיעה במשך השנתיים האחרונות שאני מפקד האח"ק. על מספר הרב של מקרי הרצח שפענחנו, כולל הרצח של שושנה בן גיגי לאחרונה. ומה לגבי הרצח של יואל קמינסקי? אתה מתכוון להתאבדות של יואל קמינסקי. אני מתכוון לרצח של יואל קמינסקי. היה איתו מישהו בתא בזמן שהוא כביכול חתך לעצמו את הוורידים. אני לא יודע מאיפה אתה מביא את השאלות המטופשות האלה. אני מציע מה אתה מציע? שתפסיק לבזות את עצמך עם שאלות מצוצות מהאצבע. בוא תוותר על השאלה הזאת והמשיך. איזי פולק אמר לי רגע לפני שירו בו, שיש מישהו בכיר במערכת שמשתף פעולה עם שקי. אז הוא אמר. יש לך מושג מי זה? ממש לא. לך יש מושג? אני חושד שזה בכיר במשטרה. מישהו מסוים? שתהיה לי בריא. זה מה שיש לך להגיד על זה? אתה יודע מה הבעיה שלך, אודי? יש לך נטייה לעשות מכל סיפור פשוט דרמה. זאת הבעיה שלך. לתמונה הזאת אתה קורא סיפור פשוט? למה שאיזי פולק סיפר לי אתה קורא סיפור פשוט? איזי רצה להרוס את העסקים לשקי. השאר הכל דיבורים בעלמה, מילים באוויר, והתמונה הזאת לא אומרת כלום. אז בוא תסביר לי רק בשביל שאני אבין דבר אחד. מה עשית עם שקי על יחטה באמצע היום? בבוא היום תדע. דבר אחד אני יכול להבטיח לך, זאת לא הייתה פגישה אישית. אני אתפלא עליך, אודי, אנחנו מכירים כמה? 7 שנים. חשבתי שתבוא אליי עם שאלות קצת יותר מתוחכמות. מניאק. אני לא מאמינה שאתה עשית לי את זה. עשיתי מה? נתת ידיעה שהעברתי לך לסימה, נכון? בזכות זה יכולתי עכשיו לראיין את הבוס שלך. זה שאתה סוחר בידיעות שאני מעבירה לך, אתה יכול לפחות לידע אותי, אוקיי? אוקיי. אני מצטער. תשמעי. כן. אני דיברתי עכשיו עם מומי על הכל. מה זאת אומרת הכל? על הרצח של יואל קמינסקי. ועל החשד שהוא הבכיר שעוזר לשקי, הכל. מה אמר? הוא לא אמר כלום, אבל היית צריכה לראות איך הוא נהיה לבן. ומה אתה הולך לעשות עם זה? אתה הולך לכתוב על זה? אני הולך לכתוב על זה? אני הולך לפרסם את זה. מה זה? תסתכלי. איפה יש לך את זה? אז צילם את זה לפני כמה ימים. איך אתה לא מספר לי כזה דבר? תשמעי, קרן, אני לא... לא, אתה פשוט לא בוטח בי, אני מבינה. אחרי כל מה שעברנו בינינו, אודי, אתה לא בוטח בי עוד. תביני, אני לא יכול... יכול... לא, אני הבנתי, אודי. אני הבנתי הכל. תגיד לי, איפה אתה נעלם לי? זה כבר פעם... לא יודע מה, פעם 200 שאני כבר לא מוצא אותך, די כבר! מה הדבר הכי טוב שיש לך להגיד על שקד? שאמר שהשיער שלך בפרומו נראה כמו תאונה מצערת בין מייבש שיער למיקרוגל? סופי? מה זה היה? זה בא מכיוון הארכיון. תצילו את אימון! נעמי, תזיקי מיד את הביטחון. אז נבור, רצחתי אותו. חשבתי שזה אתה. חולר היה סנה.
איזה דפוק. כדור אחד. שי, הגיע בפקס, כנראה הכתבה שלך. אחי, תעשה טובה, תבין. אני מבקש סליחה מהקורבנות. יאללה, כוס עמק. איך הרסת לי את החיים, יא שמעון. הרגת אותי עם כל החובות שהשארת והלכת. בן זונה אחד. איך עזבת אותי ככה? איך אני מתגעגעת אליך, חתיכת חרה. מה, זה קשה לך? הנושא הזה קשה לך? קצת, חמוד. אין לך מה לדאוג. מותר האדם מהבהמה. זה אלכוהול. מסתכל על השולחן בחדר, נגמרה לי הקופסה. טורק את הדלת ויוצא בדהרה. בקומה למטה שירלי היפה נושפת עשן סמיך, מפתה בלחישה. אתה נראה שפוך, היא אומרת, יש לי משהו בשבילך. סיגריה טובה היא גומרת, כן, אז קח עוד שאיפה. רוצה לעצור